שאלה שכולם שואלים, האם הממ"ד באמת מוסיף ערך לדירה? בואו נדבר על זה. מה זה טוב ב-2023, במיוחד בימים האחרונים, ממ"ד הפך להיות משהו שבמקום להיות נחמד שיש, אולי חובה שיהיה. דירה עם ממ"ד יכולה להימכר במחירים של 200,000 ל-300,000 יותר בממוצע. בלי ממ"ד, לפעמים יש פחות צפיות, פחות מתעניינים, ויכול להיות שהדירה תישאר יותר זמן על המדף. אם אתם מוכרים דירה ויש לכם ממ"ד, כדאי להבליט את זה בפרסומים שלכם. ואם אין לכם ממ"ד, תדברו על כל הדברים הטובים האחרים שישנם. בארץ, ממ"ד זה כבר לא קיר ביטחוני בחוץ, זה יכול להיות הבדל בין עסקה מוצלחת לאולי עסקה תקועה. הבעיה היא שלא כל דירה יש ממ"ד, ולא רק זה, רוב הדירות בשוק בלי ממ"דים. אז אני אשמח לשמוע מכם, האם ממ"ד זה חובה, או האם אפשר להסתדר בלי ממ"ד עם פתרונות אחרים למיגון המשפחה? קוראים לי הראל ברודזי, מתווך בכיר ברימקס סלקט חיפה.